רגע מושלם מבילי שוורץ, ואז את Other Friends מ-Steven Universe The Movie. בזמנך החופשי. בחלון, סטודיו למחול של גברת הופמן, רק אתמול קנתה לי עם נעלי בלט ורודות. כל השיעור ניסיתי רק להרשים את גברת הופמן, שתגיד לי שהפירואט שלי מהאגדות. סיבוב ועוד סיבוב, ניסיתי שוב ושוב, 5 בנות הצליחו לפניי, אך עד סוף השיעור היה לי כבר ברור שחלום הבלרינה כבר מאחוריי. סתיו באותו היום אמא בשיחה עם גברת הופמן, מתנועות ידיה מבינה שהיא לא מרוצה, ואז אומרת, יש לי ילדה מוכשרת, גברת הופמן. גברת הופמן נאנחת, הילדה לא רוצה. היה זה יום עצוב, ניסיתי שוב ושוב לתפוס מבט של אמא בעיניי. ניסיתי לחייך, אבל לא ידעתי איך לעודד אותה שיש חלום עוד לפניי. אלוהים, תן לי סימן, שמור את נפשי כשיגיע הזמן. תן לי ברכה לשרוד בעולם, תחושת ניצחון, רגע מושלם. סתיו 12 שנים אחרי אותו שיעור עם גברת הופמן, רק אתמול סיימתי לשנן פרילוד של דבוסי, ובזמן הקונצרט פתאום אני רואה את גברת הופמן מנסה להגיד לה, בבקשה תתייחסי. לרגע האצבעות הפכו לבלהות, ודביוסי הגדיל את ייסוריי. אבל מאותה טעות הייתה לי התגלות שגם חלום פסנתרנית נשאר מאחוריי. אלוהים, תן לי סימן, שמור את נפשי כשיגיע הזמן. תן לי ברכה לשרוד בעולם, תחושת ניצחון, רגע מושלם. סתיו בת 24 עוד מעט עוזבת את הבית, וכבר מסיימת תואר בתולדות האומנות. מי זו גברת הופמן? אין שום גברת הופמן. אומרת לעצמי מתוך האמונה שתשתלם הסבלנות, אבל אחרי שנה כשכלום לא השתנה, נשארתי במקום עם הרהוריי. אם אין לי עבודה, נראה שזאת עובדה שגם תולדות האומנות שבי נותרו מאחוריי. סתיו, כבר הרבה סתיווים עברו מאז שאמא נפטרה. זה לא משנה מה עשיתי, היא אף פעם לא הייתה מרוצה. ככה זה היה כל החיים. יושבת בסלון עם הפרצוף החמוץ והסובל הזה שלה, ומנידה את ראשה בדאגה.
מעולם לא שמעתי ממנה מילה טובה. אני לא מבינה איך אמא יכולה להתייחס ככה לבת שלה. אני לא מבינה איך... ועכשיו, כל פעם, כשמגיעה סתיו ואני איתו שלכת, אז אני הולכת לבקר את אמא ומספרת שהמשכתי הלאה קדימה בחיי. לא, אני לא בלרינה ולא פסנתרנית ולא תולדות האומנית, אבל הקמתי משפחה במו ידיי, ומול המצבה עדיין מקווה שאמא מקשיבה לסיפוריי, ושתגיב לי בסימן כשיגיע הזמן. השיר